שלום שלום. פרשת ויגש פותחת בדו-שיח מאוד מעניין בין יהודה לשליט מצרים. אומנם מדובר על יוסף, אבל באותו זמן יהודה לא ידע את זה. שאלה קשה יש לנו על יהודה. יהודה לא היה הבחור. יש לנו את ראובן, שמעון, לוי, ורק במקום הרביעי יש לנו את יהודה. נשאלת השאלה, למה יהודה לא חיכה? תשאל, תבקש רשות מהאחים הגדולים. הרי התורה מלמדת אותנו שלא רק שעלינו לכבד את ההורים, אלא עלינו גם לכבד את האחים הגדולים. יהודה בסופו של דבר זוכה להיות המנהיג. כולנו היום נקראים יהודים על שם יהודה. נשאלת השאלה, מה עשה מיוחד יהודה? מה הוא עשה שבזכות אותו מעשה הוא זכה להיות מנהיגם של ישראל? ויגש אליו יהודה. יהודה הבין שצריך לעשות מעשה. אי אפשר לחכות. אי אפשר לדבר, לשלוח שליחים, לחכות על כל מיני גינוני נימוסים למיניהם. הוא הבין שצריך לעשות משהו. וכשצריך לעשות משהו ואף אחד אחר לא עושה את זה, אתה צריך לעשות את זה. במקום שאין אנשים, להשתדל להיות איש. יהודה הבין שכדי לבוא לתיקון, הוא חייב את אחיו הקטן. אנחנו לומדים מכאן שמנהיג אמיתי שרוצה לקדם אינטרסים כלכליים, גשמיים, זקוק גם לקטנים. הרי נאמר לנו בפרשה שאיך ארד אל האיש והנער איננו איתי, איך אני ארד אל האיש העסקים, איך אני ארד מבחינה גשמית, כלכלית, עסקית, איך אני ארד אל האיש בלי הקטנים והנער איננו איתי. וגם בכיוון השני, כשאני רוצה להתקדם בעבודת השם שלי, איך אלה אל אבי, אל אבינו שבשמיים, והנער איננו איתי. מנהיג צריך להבין שכדי להתקדם בין בגשמיות ובין ברוחניות, הוא חייב את החבר'ה הקטנים, האנשים הקטנים ממנו. ובלי זה הוא לא יכול להתקדם, לא גשמית ולא רוחנית. שבת שלום.